ערב טוב לכולם, תודה רבה שהצטרפתם, סליחה על הצרידות שלי. אנחנו תכף נתחיל, יש לנו שורה ארוכה ומרתקת ומכובדת של אורחים שידברו היום, שכל אחד מהם יש לו איזה סיפור חיים אחר עם אבא. אנחנו לא הייתה לנו הזדמנות להיפרד מאבא באמת, כי הוא נפטר ככה באופן פתאומי בערב שבת. ולכן כל אירוע כזה הוא מין סוג של תחליף לפרידה. לפני כמה חודשים היה לי חלום, שהאמת שהוא לא מקורי במיוחד, מין חלום פרעוני כזה, שבו ראיתי את אבא מפליג באיזה ספינה קטנה, מין קנו כזה, על איזשהו נהר רחוק, לבד, ובעיקר מאוד שקט ומאוד בודד שם, וברור שהוא גם לא מסוגל לחזור. וזו הייתה תמונה משונה, כי אבא תמיד היה קשור לאנשים ולמקום, ודיבר עם אנשים ושמע אותם, ולכן זה היה חלום מאוד עצוב, אבל הייתה בו גם איזושהי שלווה גדולה. את הערב הזה אנחנו נקדיש באדיבותה של אגודת הסופרים ליצירה הספרותית של אבא. אני זוכר כילד, היה לנו בארון הספרים ספרון צנום, ספר השירים, שירי הנאורים של אבא, פגישה במקום אחר, ואני לא הכרתי את אבא המשורר בילדותי, וזה תמיד נראה לי כמו איזשהו שריד לחיים אחרים, כי לאחר שהוא כתב את זה, אבא נכנס לחיים הפוליטיים. אבל הדבר היפה והמרתק שקרה, שכשאבא עזב את החיים הפוליטיים הפעילים, הוא חזר לכתוב, חזר לכתוב במרץ רב ובתנופה רבה, וכתב ספרי שירים וספרי פרוזה, ולפחות ספר אחד עם נופך אוטוביוגרפי. וזה גם היה תהליך נפשי מעניין, כי לצורך הכתיבה הוא היה צריך להיפטר מהרבה מהשיגים שדובקים באדם. עכשיו אני מסתבך איתו, כי עכשיו הוא היה מתקן אותי. אבל שדובקים כנראה באדם במהלך עיסוק פוליטי, במהלך קריירה פוליטית, ובעצם יצא במסע חזרה אל עצמו. אני אבקש מצבי כניר, יושב ראש התאחדות הסופרים, אגודת הסופרים, לומר מילות פתיחה. תודה ישי, דורית, ישי, משפחת שריד, חברות וחברים, הקהל הרב שנאסף בזום. לבד משיחה אקראית בהקשר הפוליטי, עשרות שנים, לא הייתה ביני לבין יוסי שריד היכרות אישית. בצעירותי הייתי פעיל, אם מישהו זוכר, במפלגה הליברלית העצמאית. ובאחד הפגישות שאל אותי יוסי, בעוקצנות האופיינית לו, מה אתה עושה במפלגה הליברלית העצבנית? ואני עניתי לו בשאלה, מה יונה כמוך עושה בין הניצים? ותשובתו הייתה, ואני מקווה שאני זוכר היטב, יונים ניצות לא פחות מהניצים. את אמירות אופייניות, אני חושב, של יוסי, ובוודאי עוד נשמע במשך הערב, לא מעט מהן. כאשר לאחר פטירתו החליטה המשפחה לעצור את מורשתו הספרותית של יוסי, היום בנזים של אגודת הסופרים העברים, הרגשתי תחושה שנהוג לכנות אותה בשגון הספרותי, שסוג של שיבה הביתה, שיבה מאוחרת, שיבת הבן העובד. אני רוצה להודות למשפחת שריד, ובעיקר לדורית, מתנדבת ופעילה בגנזים, במסירות ובאדיקות מאז. אני רוצה לסיים בשיר של יוסי, שמאוד מאוד מדבר אליי, ואם הייתי מוחק את השם של יוסי מתוך השיר, והייתי מכניס את שמי, הייתי מרגיש כאילו עברתי יחד איתו את אותם החוויות המשפחתיות. שיר קרוי שריד. עם חבל הטבור, עם שכני אחריו וערותה,
אשוב אל עיירת הולדתי הקטנה, אפלובקה, בגבול אוקראינה, פולין, שמעולם לא הייתי בה. אבי יעקב היה אומן הסיפור. נאספו ממרחקים לשמוע את סיפוריו. הוא העמיד את הריסתי שם. אבי ילד אותי ברפלובקה, ובחבל הסיפור הוא משך אותי אל המקום שגודלו כגודל הפיהוק. רגע עכשיו. בסוגריים, גרויסווי אגנץ. מרגע שפארת את הפה ואת שסגרת אותו, כבר עברת את כל העיירה. כאשר הייתי חוזר מהמלמד, ילד בן ארבע, הכי קטן בחדר, הייתי מקיף את הכנסייה הפרבוסלבית, שהתנוססה על תל, עשרות פעמים ביום הקפתי. והייתי אומר, חורבן עלייך, חורבן אופדיר, באמונה שלמה שסוף הכנסייה לשקוע. סוף המלחמה היא, בעיר הולדתי רחובות, הייתי בן חמש. קרא לי אבי להתייעצות דחופה. אבא היה גם פדגוג גדול. מה דעתך, שאל, שנחליף את שם משפחתנו משניידר לשריד? למה דווקא שריד, שאלתי? כי נותרנו השריד האחרון למשפחתנו, השיב. בהלה עצומה תקפה אותי בשעת בין הארבעים. הסתכלתי מבעד לחלון המטבח, לראות את כל העולם מחשיך עלינו. האם יש עדיין חיים בחוץ? בינינו, אבי ואני, נותרנו כאן האנשים האחרונים. בשלהי אוגוסט 1942, הובלו כל יהודי רפלובקה הישנה ורפלובקה החדשה, בוליזרקה וזלוצ'ק והסביבה, אל פתי היער, בדרך לכפר סובולה, אל הבורות שוכנו מראש, ונורו שם כולם באורפם. אני עדיין שם ביער, עכשיו אתם מבינים אותי, משקיף אל גיא ההריגה, ומתאמץ לזהות את סבתא שלי, בת ילאה, ואת סבא שלי, שלמה יעקב, הרגעים האחרונים שלהם, הרגעים הראשונים שלי, רגע לפני שנותנים לנו, לאבי ולי, את שם משפחתנו. תודה רבה לצביקה, ושוב תודה לאגודת הסופרים, ובעיקר לאדיבה גפן, הסופרת ומנהלת מכון גנזים, שעושה שם עבודה נהדרת, ויצחק בר יוסף, ולכל מי שהשתתף בארגון הערב הזה. אני רוצה להזמין את המוזיקאי רן צור לשיר שיר של אבא. רן, אתה איתנו? לא. הוא בזום, הוא במיוט. הוא במיוט. תכף נמצא אותו, סבלנות. לא רואה אותו. אני מציע, אם ככה אני מציע שנעבור. יש שגרח נהרן, נהרן. הוא פה. שומעים? כן. יופי, מצוין, יופי. אז אני רציתי להגיד שאני הכנתי שיר של יוסי, שנקרא שריקה, וגם אני אשלב בסוף טקסט של יוסי שקוראים לו כדורגל. נשמעת כאן השריקה של השכונה של הקן בתנועה היו גם משפחות עם שריקה משל עצמה שריקה מים אל ים אני שורק משמע אני קיים השריקה נטרה על אל הנחלון ואת פותחת לאסוף אותה פנימה כמו ציפור
לרוץ איתה במדרגות אל בן זרועותה. השריקה היא כבר לא נשמעת כאן, שריקה מים אל ים, מרפסת למרפסת, לאהובתי הילדה יעל, שרקתי את הקונצ'רטו ה-21 של מוצרט, החלק השני, החליל נכנס בפסנתר הכסף. השריקה נחרכת כמו נחש על גזעי העלונים, אולי זו רק הרוח, מנגינתה מי ידע. השריקה ההיא כבר לא נשמעת כאן, עכשיו כבר אין שורקים, לא מרגישים שייכים, עכשיו כבר אין שורקים, כי מעטים האנשים המרגישים שהם באמת שייכים. כבר אין שורקים. מכדורגל לומדים המון דברים. כילד למדתי שמות של מדינות, של ערים, שמעולם לא שמעתי. ובשלב יותר מאוחר למדתי לשבת על הספסל, להחמיץ הזדמנויות של 100%, להפסיד, למרות שהייתי יותר טוב, להתאושש. השריקה ההיא כבר לא נשמעת כאן, שריקה מים אל ים, אני שורק משמע, אני קיים. תודה רבה אירן. אני מזמין את ירון לונדון. רק ירון, תפתח בבקשה את המיוט, תסיר את המיוט. תכף הוא יצליח, תכף. בסדר עכשיו? כן, כן, עכשיו הכל בסדר. הייתה לי תקלה ב... רואים אותי? כן. הייתה לי תקלה במחשב, אז אתם רואים אותי דרך הטלפון. האם שומעים אותי היטב? שומעים, כן. 5/5, כן. אני בחרתי לקרוא כמה שירים, תגידו לי מתי יהיה לכם די. אני אמרתי תחילה שלום לדורית, ולמשפחת שריד כולה. השירים הם משני ספריו האחרונים, האחד הוא שירים, שנכתב בין 2003-2005. אני בחרתי בשיר הזה, שנקרא על הזיכרון. אני, שזכרתי שירים בשלמותם, שזכרתי שמות בחייהם ובמותם, שזכרתי פרקי תנ"ך שלמים בעל פה עד תם ולא נשלם, ועד נשלם ולא תם, שזכרתי תאריכים במלוא משמעותם, שזכרתי כל פרט גם כאשר הייתי חכם וגם כאשר הייתי מטומטם. אני, שזכרתי לא רק את האחרון אחרון, שהייתי צריך ממש להתאמץ כדי למחוק משהו שאול ושולי מן הזיכרון, עכשיו אני מתבקש לזכור לפי הסדר, כותונת, מיטה, ארון. שיר מלא הומור על ההתבגרות או על הזקנה. בבור.
יוסף כמעט לא הספיק להיות בבור, ולכן גם לא הספיק לעמוד כמוני על יתרונותיו. מה שרואים מבור לא ממש רואים ממקום אחר. פיסת שמיים כחולה, והיא כל השמיים ויותר, ענן קטן שהולך ומתקדר. מתי בפעם האחרונה התרכזנו בענן אחד, ומה כל כך מיוחד בענן קטן שבא ועובר? רק בבור אתה מתעלף ממנו. רואים כוכבים שלוקחים אותך הכי גבוה, בציפור שלוקחת אותך הכי רחוק. בבור גם השמיעה מתחדדת, והיא מתיידדת עם הסביבה. פתאום שומעים צחוקים ממרחקים, ושומעים קולות בכי מחוקים, כל אותם דברים שכבר לא מתאמצים לשמוע בדרך כלל, וכל הזמן נדמה לך שאתה שומע צעדים. לכן, מחובתי להזהיר, מי שיתנדב להעלותני מן הבור, אל יצפה ממני להכרת טובה. עוד? כן, כן. אז הנה, זה מה שספר האחרון, ספר עצוב מאוד, שירים אחרי. זה ממש שיריו של אדם שהולך אל מותו, אין דרך אחרת להסביר את זה, שיודע שמותו קרב, הוא עושה את חשבון חייו. זה לא חשבון שמח. פעם גרתי במקום שהיו בו פעם חיים, ואחר כך היו בו רפאים, ואחר כך עזובה, ורק הבוסטן עוד החזיק מעמד. טוב, כאן זה לא אנגליה, כאן אין מראות מלוטשות שבונעות גופות מלוטשות, קורבנות פשע לא מפוענח שעד היום לא נח. לכאן לא מזדמנים תיירים לשמוע את הסיפור הנורא של הטירה. אפילו אנחנו איננו רוצים לדעת סיפורו של מקום. עונת האבטיחים. אני לא רוצה להישמע כדורני מדי. כדורני זה לא אני. ממש לא. אבל ראיתי בטלוויזיה קרחון שהיה ואיננו, והתחלתי לחשוב מחשבה זרה על כל הדרך חזרה. על עצם מעשה הבריאה. וזאת לא מחשבה בריאה, זאת מחשבה חולנית, ואולי אפילו שמאלנית. האם עוד מעט תוהו וחושך? הייתי רוצה דווקא להרגיע, אך מי יכול להבטיח שהרקיע ימשיך להבדיל בין מים למים, ושהמים ימשיכו להיקוות מתחת השמיים? אפשר רק לקוות, בלי שרוח אלוהים מרחפת. מי שמדבר כמוני בגנות הטיח, לא יכול להבטיח, אלא אבטיח בקיץ שמתקרב. האבטיחים חוזרים, הם יחזרו, אני מתערב. תודה. תודה רבה, ירון, אין כמוך. היה אפשר להמשיך לשמוע כל הלילה אותך קורא את השירים. תודה רבה. אני אעשה את זה פעם, באוזניך ובני המשפחה, בשמחה. בשמחה רבה. ערן, עוד שיר בבקשה. רק כי אתה במיוט, ערן. זה כנראה יחזור כל הערב התזכורת הזאת, לכן אני פה. לא שומעים אותך, ערן. ערן, אתה עדיין במיוט. עכשיו אתה פתוח. אני לא הכרתי אישית את יוסי, אבל יש שיר אחד שדווקא כתבה אותו מישהי שהיא גם לא איתנו, אינבל פרלמוטר, שמתקשר לי לדמות של יוסי מבחינתי כמו שתפסתי אותו בזמן חייו. חשבתי שהוא יכול היה להזדהות עם שיר כזה. על קו העימות לאורכו של התפר, הוא ועם הארץ פוגש את פוץ ועם הספר, ולא ידעו לשוחח על טעם וריח. שולחים אצבע אשמנית, כי
הגשר צר מאוד. מי יסוד אחורנית? לכולה כל הכבוד. נלחמים שוב ושוב, אדמה זה חשוב, שנאמר ככתוב. יחטטו חרבותם, לעתים יצטברו ערמות המתים. יחטט באפו המנהיג, לא אנחנו ניסור, לא אנחנו נבליג. מה רבו הימים, ימי מדון ומריבה, והספר צודק, הארץ טובה, ואת ההמשך ההיסטוריה כבר כתבה. לעתים הצטברו ערמות המתים, נחטט באפו המנהיג, לא אנחנו ניסור, לא אנחנו נבליג. לעתים הצטברו ערמות המתים, נחטט באפו המנהיג, לא אנחנו ניסור, לא אנחנו נבליג. רזי ברקאי, בבקשה. רזי, שלום. פתח את המיקרופון, בבקשה, רזי. אוקיי, עכשיו שומעים. כן, כן, בבקשה. שלום חברים וחברות יקרים. אני לא יכול להתאפק, אחרי ששמעתי את ירון, אני לא יכול להתאפק, אני רוצה לקרוא לכם שיר שיוסי כתב על ירון. באותו ספר שירון ציטט ממנו, כמובן. ירון לונדון, שאני מכיר אותו הרבה שנים, עוד לפני שהיה ירון לונדון, אמר לי פעם ולא אשכח, אתה יוסי לא ממש חבר טוב. והתאכזבתי. אתה לא חבר טוב כי מעולם לא ביקשת לעצמך דבר. ירון, ירון, מי כמוך יודע שתמיד ביקשתי את נפשי. למה נזכרתי בשיר הזה? כי יוסי קצת לקה כאן
בהצטנעות יתר, בוא נגדיר את זה ככה, לפעמים הוא כן דאג לעצמו. מה שמביא אותי לסיפור, איך הוא חתך אותי לשניים. סוף שנות ה-70, ממשלת בגין הראשונה, יוסי חק צעיר, אני כתב פרלמנטרי טרי של כל ישראל, טלפון מהמנהל שלי, חלקכם מכירים אותו היטב עם כל הבריטון שלו, גדעון לברי, גדעון מצווה עליי, בוא אליי. תשמע, הוא אומר לי, צלצל אליי חבר הכנסת שריד, ואמר לי שיש לרדיו, כתב בכנסת, נחמד, כך הוא אמר, אפילו העברית שלו נסבלת, הגדיר יוסי את העברית שלי, וזה לא יסולח. אבל מה הבעיה, אמר לו יוסי, שרזי שמאלן. עכשיו, לברי מוסיף, יוסי אמר לי, לשמאלנים יש בעיה, ב-DNA שלהם, הם רוצים להיות בסדר, להיות בסדר עם כולם, ולכן את מי רזי דופק בשידורים שלו? אותי, את יוסי. הוא לא מכסה אותי, הוא ממדר אותי. אז אומר, ואז יוסי מציע לגדעון לברי, תשמע, תוסיף כתב בכנסת שיחסה את השמאל, ורזי יחסה את הימין, וככה הוא ייעלם לי, יעזוב אותי במנוחה. ולא תאמינו, כך היה, למרות שגדעון לברי מאוד מאוד, כמו שאתם יודעים, אהב לשמוע הנחיות מפוליטיקאים, ליוסי אי אפשר לסרב. יוסי חתך אותי לשניים והפך אותי לחצי כתב פרלמנטרי. מסקנה, כשהיה צריך, הוא ידע מאוד מאוד טוב לדאוג לעצמו. מכל השירים של יוסי בחרתי שיר אחד לא פוליטי, כי כמו שיוסי אמר, ורבים מאיתנו מרגישים ככה, הסבאות שלנו מחפרת על הבהות חסרה. אני מקווה שיתאמר כאן, לפי החשבון שלי, איש היו צריך להיות היום בשנות ה-20 לחייו, אני צודק? יתאמר בן 19. בן 19, אוקיי. כן. אז זה מה שכותב... יתאמר בן אחותי נועה ויואב. יתאמר בוכה. יתאמר הקטן החליף השנה גן, והתחלפו גם הגננות, ועכשיו בכל בוקר הוא ממען להיפרד. הוא ממרר בבכי שעה ארוכה. איתמר הקטן הוא בכלל לא תינוק בחיין, אבל כשהוא בוכה, פניו היפים נשטפים בדמעות, גם לחיים נטפו מים כמו שבר ענן. כאילו באיתמר המבכה על הוריו מפקה מעיין. הגננת שלו אומרת לי, אין דבר, אתה יכול ללכת. לכל ילד יש חרדת נטישה, זה יעבור לו. ואני רוצה להגיד לה שזה אף פעם לא עובר. והבכי הזה של איתמר לעולם לא נגמר. לרגע אני עוד נשאר, פונה כובחו והולך משם הלוך ובכו. עוד משפט קצר ברשותכם. סבא יוסי, אתה מאוד חסר לי, אתה מאוד חסר לכולנו. ואני רוצה 2-3 שורות שכתבת לדורית. עוד שנייה קלה. כתבת לה, זה חלק מהשיר שכתבת לה על סוד הניסויים. נכון, עשיתי טעויות ולא את כולן תיקנתי. החמסתי הזדמנויות ולא את כולן ניתן היה לשקם. אבל, תודה לאל, בושות לא עשיתי, שבגללן אני צריך לברוח מהארץ, ממך ומעצמי. ואני לא יודע, יוסי, אם היית מצליח לנווט אותנו בתקופה המייאשת הנוכחית, מה שבטוח שבניגוד לירושך מהשמאל, בושות לא היית עושה. תודה רבה. רזי, תודה רבה. אני מזמין את רבקה מיכאלי. תודה לכם. שלום, רבקה. שלום. וכמובן, הכרתי את יוסי, צעיר, די פרוע בירושלים, שובב ורזה,
הכרתי אותו במשך כל השנים, גם ראיינתי אותו, גם הוא עזר לי אישית בדברים באמת שלי בלבד, לא פוליטיים בכלל, ואחר כך ראיינתי אותו בלי סוף, והיום כמובן שהקול שלו חסר, הקול באמת שהיה לו קול מדהים, שווה אוזן, וגם את משהו, את העברית שלו אני רוצה לשמוע, ואת המחשבות שלו הייתי רוצה לשמוע, מה הוא אומר על המצב, כמו שאמר לי ספיר, מה האומנים אומרים על המצב. אני בחרתי בשני שירים מתוך השירים האחרונים שבהם הוא פחות או יותר נפרד במכה בריאות, גם מפני הסיבה שהוא אף פעם לא היה בגילי והוא לא יהיה בגילי, וזה חבל. אבל אין צדק. אני מוצאת את עצמי מזדהה עם השיר הזה, אני פשוט לא מספיק להספיד, מספיד על ימין ועל שמאל. הספדתי היום ואתמול וגם למחר, יש לי כבר התחייבות. ואם ימשיכו כאן למות כל המי, המי והמי, עוד יהיה בסוף למספיד לאומי. פעם ספדתי לחבר שלי בציל מהים, איש גיבור שטיל סקד הרג אותו מהתקף לב. ולא לגמרי הייתי מוכן כשהתבקשתי לדוכן. מי יציל את המציל? זעקתי. ואת הנאספים בחדר הטהרה, אחזה התרגשות שקשה לטהרה. כעת אני חייב לשאול, מי יספיד את יוסי שריד? יש לי טיפ למי שיקרא לא מוכן כמוני. מי יספיד את המספיד עליו לצעוק? הם יבכו שם כולם, ולי תהיה הזדמנות להתפורר מצחוק. ואם זה לא מספיק, בא השיר תרומתי למדע. בהזדמנות זאת, אני רוצה להודות מקרב לב, תודה למדע, באמת תודה, שעדיין מגלה עניין בגופי, שאת לדוגמה כבר לא כל כך מתעניינת בו. מילאתי כמקובל את הטופס הרשמי, והוספתי את חתימתי, שצריכה להיות בתוקף עד יום מותי ולאחריו. אל תחשבו, שלא שאלתי שם את קהילת המדע, מה בדיוק הם יכולים לעשות עם הלב הבלה שלי, עם הריאות הנוחרות והמחרחרות שלי, עם הקרניות האחורות שלי, אומלל מי שקבל את האיברים הרקובים שלי. אבל אם אתם דווקא רוצים, אז קחו, אני הזהרתי אתכם מראש. לו הייתם מתייעצים איתי קודם, הייתי ממליץ לכם על נשמתי, שנראית כרגע במצב קצת יותר טוב, ואולי עוד ניתן לגלגל אותה. בכלל, זה די משונה שדווקא בארץ שיש בה גביעות צעירות לרוב, הכי יפות בעולם, מתפלים לאיש שכמותי ובונים כאן את המדע על מותי. אבל אם למחושים של קשישים יש לדעתכם כל כך הרבה שימושים, אז שיהיה לכם לבריאות. רק שלא תגידו שלא נתתי גם אחרי שמתתי. אתה יודע מה? אני אקרא את זה ביומי האחרון. כן, לאבא היה חוש הומור נהדר, וכן, זה מצחיק. דרך אגב, הוא עשר לא הייתה בדיוק צוואה, אבל הוא תמיד אמר שאף אחד לא יספיד אותי אחרי מותי, והנה, תראו מה קרה, זה אין מה לעשות, יש דברים שאנחנו לא יכולים... מכל בחינה אפשרית אני מתגלגלת, מכל בחינה אפשרית. כן. יש גם עולם שלם של פרה-היסטוריה, אתם יודעים איך זה... בכלל אני מרגיש פה קצת כמו, כאילו התגנבתי למסיבה של ההורים. יש דברים מהפרה-היסטוריה שאנחנו לא יודעים על הורינו, ופה ושם אבא היה מספר גם על, את יודעת, עלייך בהקשר של שנות ירושלים היפות והפרועות. אני עוד לא מבין לילדים, אני אחכה קצת. אוקיי, בסדר. תודה רבה, רבקה. תודה רבה. אני מזמין... תודה רבה על המנצחת. בכיף, בכיף, בסדר. גם זה קשור בכל מיני דרכים לאבא, אבל זה נדבר אולי פעם אחרת. אני מזמין את ליסה פרץ. ליסה, בבקשה. ליסה? הנה ליסה. שלום לדורית ולבני משפחת שריד. אני בחרתי לקרוא טקסט שכתב יוסי בעיתון הארץ לפני 9 שנים. אני אקדים ואומר שהיו לי שיחות סורות עם יוסי,
אבל די מהר, כשהתחלנו לדבר, הגענו לנושא אחד בלבד, ועליו דיברנו די הרבה זמן, והוא קריית שמונה. יוסי שריד ומשפחתו גרו בקריית שמונה בשנת 74, וכמו שאמרו לי, זקני קריית שמונה, עד ספטמבר 77. והשנים האלה הם שנים שזכורות לוותיקים שם, כשנים מאוד יפות בחברתו של יוסי. והנה הוא כתב כאן טקסט, כאמור, לפני 9 שנים בעיתון הארץ, על משהו מאוד מאוד מכאיב שקרה בקריית שמונה. הטקסט נקרא קריית שמונה, בימיה הרעים ידעה ימים טובים. עצה ניתנת מכאן לתושבי קריית שמונה ולפרנסיה. אל תמהרו לבטל את השביתה הכללית שהועדתם להיום. אמנם ראש הממשלה הודיע אתמול ביקיצה מאוחרת, כי בתוך שבוע יימצא פתרון לתרבות בעיר שבה עד משבר, ובכל זאת מוטב לה, המחאה לפרוץ ליתר ביטחון כעוד חזון ביבי למועד. האם הוא לא היה כאן השנה בארץ ונפצר ממנו לשים לב לדעיכתה של הקריה? קודם ירד המסך על הצגת הקולנוע האחרונה, נסגר גם הסניף של עמותת ידיד, ושום מוסד ומפעל חדש לא נפתח. קריית שמונה היא עיר שכוחה שמעולם לא הייתה רחוקה כל כך. ועכשיו הגיע שעתו של המתנס לנעול את שעריו, הספרייה העירונית הופכת דף אחרון, היכל התרבות עומד בשיממונו, והתיאטרון המקומי מראה, מתוכנן גם הוא לרדת מהבמה. רק עכשיו, ברגע האחרון, נזכר נתניהו לטלפן. הוא זקוק לשבוע אחד נוסף כדי למצוא 3 או 4 מיליון שקל, כאילו יש צורך בהתערבות אישית של ראש ממשלה, כשמדובר בסכום כסף בטל. כאילו אין שרים בירושלים, שאם הם באמת רוצים, הם גם יכולים להזרים בעצמם סכום אפסי כזה, שכמו מבזבזים בלי ניד אפאף, בנסיעה מיותרת לרומא או לוונציה. קריית שמונה אינה מועמדת עוד, יכול הנראה לארח את הביאנה להבא, זה אבוד לה. נשאל אותם ואת עצמנו. לו נשקפה סכנת סגירה לבית הכנסת אחד מתוך עשרות, למקווה תארה מיני רבים, האם גם אז היו חדלי האישים האלה מתקשים לזהות מקור בתקציבם? תמיד ימצא הכסף לקבלן ולבלן, לחזן ולכברן, ורק לספרן ולשחקן לא נשאר. ועוד נשאל, לו נשקפה סגירה למתנס בהתנחלות כלשהי, האם גם אז היה הסיוע מתמהמה 2 ימים? אל תצחיקו אותנו. כל שר היה מקדים את חברו וחברתו בריצה אל הגורן או אל היקב, ואם לא הם ומשרדיהם, אז החטיבה להתיישבות הייתה מוצאת זה כבר את המאות הקטנות מתחת לשולחנה. אבל קריאת שמונה היא מזמן לא התיישבות בארץ ישראל, היא סתם מקום נידח בישראל, בסוף הצפון כשהלב במזרח. שם היא מוטלת מיום היווסדה, רחוקה ולא מתקרבת, תקועה, ולא זזה אלא לאחור. שלשום בשבת הלכנו לאור הזיכרונות של משפחתנו, איך בננו הבכור היה חוצה כילד את הכביש, ומחליף את מדי יום ספר בספרייה של בית אלדנשטיין שממול לבית. זה המתנס הראשון במדינה, ראשון לקום וראשון ליפול. ואיך אשתי הייתה קוראת במקום סיפורים לילדים שנאספו לשמוע מכל קצווי העיר. כמה עצובה קריית שמונה, שבימיה הרעים ידע ימים טובים יותר של הזדהות ורוח גדולה. אתמול שוחחתי עם כמה מכרים ותיקים, והם כולם התנבאו באותו סגנון קודר. איפה הוא נסראללה, כשבאמת זקוקים לו, הוא לתזכור את קטיושה. תודה רבה, ליסה. תודה, אישה. לדברים המרגשים על קריית שמונה. באמת הייתי שם כמעט כל יום. יורד שם במורד רחוב הרצל ומחליף ספרים בספרייה. כן. גם אני עשיתי את זה, אבל התפספסנו בכמה שנים, כן. נכון, כי אני מבוגר יותר. ובאמת, אבא הלב שלו היה שמה, בקריית שמונה, במרגליות, בסדרות, במקומות האלה, לא בתור מליצה, אלא באמת שמה... שם הוא חיפש את התקנה של המדינה הזאת.
וכן, בית אדלשטיין, דרך אגב, הייתי שם בשנה שעברה, והלכתי לחפש גם את קולנוע חרמון ואת קולנוע סניר, איפה שראיתי בהצגות בחורה את חגיגה בסנוקר, וסרטי קראטה וסרטים הודיים, וכל מיני סרטי מלחמה ישנים, וגם שניהם לא נמצאים יותר. לא. תודה, ליסה. תודה. תודה לך, ישי. הרב יוסי שריד, בבקשה, יעלה ויבוא. הרב יוסי, הנה, שלום, ערב טוב. אנשים שואלים בטח, מה עושה כאן חוץ מהשם? מה, יש איזה משהו מטיפף? איך התגלגלו השניים? איך הייתה ההיכרות ביניהם? אני חושב שצריך לדבר על זה כמה מילים. מי שהפגש בינינו זה היה רזי ברקאי. כשאבא לקח את השם מרץ לאיחוד של המפלגות שהיה שינוי ורץ, ועשו מהם את מרץ, אז מישהו טלפן לרזי ברקאי, ואמר לו, תשמע, יש אחד שמגיש בגץ נגד יוסי שריד, נגד אבא שלך, למה? מפני שיוסי שריד, הרב יוסי שריד, יש לו בית מדרש במבשרת ציון, שמכשיר בוגרי צבא לחינוך, להוראה, לרבנות, וקוראים לזה מרץ. ופתאום הוא לוקח את השם, גם יוסי שריד, וגם יקראו לתנועה שלו מרץ, אז זה בגץ. אמרתי, לא הגשתי בגץ ולא שום דבר, מה מעלים אותי לשידור? בוא תדבר עם יוסי שריד. הייתה לנו שיחה מאוד מעניינת, בכל זאת אנחנו נמצאים, נראים מקצוות אחרים בכלל, אבל הייתה בינינו ידידות גדולה בעזרת השם, מה שנקרא, שני יהודים בעזרת השם, זה דבר חשוב מאוד. הייתה לנו הסכמה גדולה שיש בין שני יהודים שהשם אחד, אומר נכון, ושנינו מתפללים את אותה תפילה, שנינו מתפללים בקץ הימין, והוא אומר נכון, גם הוא וגם אני, כל אחד בדרכו. אבל הרבה דברים היו לנו שהקשר הזה הוא ספר בפני עצמו. הרבה ענייני צדקה נעזרתי בו, אנשים פנו אליי, דווקא מהציבורי בחרדי, אני שייך לציבור הדתי-לאומי, אני איש בני עקיבא, והיו פונים אליי שהיו צריכים ממנו איזו עזרה בזה שהוא לא, לא דווקא עניינים כספיים, עניינים רפואיים או מה שהוא יכול היה להשפיע או לדבר, תדבר איתו. שוחח איתו, ושוחחנו, והשיחה זה ענייני צדקה, מה שנקרא. אבל לא נרבה ענייני צדקה, שהמילה צדקה מתחלקת לשני חלקים. צדקה. צדקה מעצמך, תעבור לצד השני. אני עברתי לצד שלו, הוא עבר לצד שלי. היו לנו שיחות כל כך מעניינות, וגם אני אדבר עוד לפני שהגש לשיר, אני רוצה להזכיר פגישה אחת שהייתה לי איתו ב-2005, בטבת תשס"ה, זה השנה של ההתנתקות, וביקשתי פגישה איתו, גם כן מישהו ביקש, איזו קבוצה ביקשה שאדבר איתו, וישבנו בחדר שלו ושוחחנו, וככה, תוך כדי הדברים, הוא אומר לי, אני אומר לך, אני לא מתמודד יותר, אני פורש, 32 שנה בכנסת, מספיק. אמרתי לו, מה תעשה? הוא אומר, אני אכתוב שירים. אכתוב שירים? לא ראיתי אף פעם שיר שלך. אז הוא אומר, אני אכתוב שירים, כן, אני כותב שירים, אני אוהב לכתוב שירים. אמרתי, תראה לי שיר אחד, שאני אכיר אותך, אני אלמד אותך דרך השירים. אז הוא אומר, אין לי... לחפש, הוא מצא איזה חוברת. הוא אומר, יש כאן חוברת שהדפיסו שיר אחד שנדפיסו בחוברת, איפה זה, מצא, פתח, ואני אקרא את השיר הזה. השיר הזה נקרא... חיים חדשים. כל השירים שקראו קודם, היו ביניהם כמה דברים מאוד פסימיים, ופה אתה קורא שיר מאוד מחבר.
חיים חדשים. הנחל עצמו כבר לא זכר שהוא נחל ותיק ומכובד בגליל העליון. מקרה אופייני של הסתיידות האפיקים. רק הגשם הכבד יכול להגשימו. בגשם, אין. כל כך הרבה שנים הוא אלה יובש, ומתי הייתה הפגישה האחרונה שלו עם הים? האבנים היו הראשונות להיוואש ולהתייבש ממנו. בתוך האכזב הקשה הם קיבלו מכת חום, ושכחו את הימים הישנים והרטובים, האם בכלל עוד נותר בו כוח זרימה? והמומחים לידיעת הארץ תהו, האם הוא רימה? אולי רימה עוד גם אותם, ואולי יש אפילו צורך לשנות את המפה. אולי מעולם לא היה מה שלומדים עליו, מה שמעידים עליו זקני צפת. השנה הוא הוכיח לכולם, הוא זקוק רק לחורף אחד כדי לזרום. שנה אחת קשומה מספיקה להגשמה עצמית, ושוב על המפה. ובלילה אני יכול לשמוע את האבנים הגדולות מתגלגלות במורד ומגלות שכל החיים לפניהם. זה שיר שהוא נתן לי. אחרי שלושה חודשים אני שולח לו, תשמע, יוסי, השתמשתי בשבת הגדול, שלפני פסח השתמשתי בשיר שלך. הוא אומר, כן, במה זכיתי? אמרתי, בדרשה של שבת הגדול, מצאתי מקום. איך אנשים שיושבים במצרים, ויש סבלות, ויש עבדות, ויש כל מה שיכול להיות באותם שנים, פתאום הכל מתחבר, פתאום בזרימה אחת, הכל יכול להיות, הכל יכול לצאת לגאולה שלמה. לא, חיברתי את זה לכמה קטעים אחרים, זה היה אחד הקטעים, היה קטע אחד של הרב קוק, קטע אחד של סבא שלי. חיברתי בין הדברים האלה, הוא כתב לי אחר כך, מסתב, תודה שהשתמשת בשיר שלי, בדרשה שלך. אלה דברים, אני לא אעריך, כי כבר הקדמתי בהקדמות, אבל כשראיתי את השם של הערב הזה, אמר ועשה, אנחנו אומרים כל יום בתפילה בבוקר, פותחים ברוך אומר ועושה. אז לקחתי שיר, אני אסיים בזה, קצר מאוד, שכתב יוסי, איך חולפת לה התהילה? ואיך התפילה לא חולפת, רק מתעלפת. עכשיו אני בעיקר מפתח, לא חוגר, לא מתהלל, עכשיו אני יותר מתפלל. לא אסביר כרגע את השיר, הפתרונים הם שלו, אבל יש כאן שני דברים, יש כאן אומר ועושה, חוגר ומפתח. עכשיו אני כבר לא חוגר, אולי הוא שלח לי, אם היה שולח לי עכשיו את השיר הזה, הייתי מבין אותו יותר. אני עכשיו לא חוגר ולא מפתח. אני יכול רק לקוות שמה שהשארתי פה, אני מתפלל שהשארתי רק דברים טובים, והזכרו אותי באמת הלאה בהמשך לטוב. ושבאמת נשמע רק בשורות טובות, הקשר, אני מקווה, בשתי המשפחות, הוא אותו, על אותו בסיס שנשארנו, שרידים, שרידים מאותה מלחמה נוראה או מאותה שואה נוראה. וברוך השם, בנינו, עשינו משהו, כל אחד בדרכו, ושנזכה הלאה לשמוע רק בשורות טובות. תודה רבה, רב יוסי. כן, ולאבא הייתה פעילות, זה אני יכול להעיד מהמטבח הקטן אצלנו בבית, מעבר לכל הדברים המדיניים והפוליטיקה הגדולה, הייתה לו פעילות שלמה של עזרה לאנשים, שאחרי זה קצת קראתי סיפורים על הבעל שם טוב, על עושי החסדים והצדקה שהיו בגולה, זה לא רחוק משם, זה בא ממקומות די דומים, וזה בעיקר נעשה מאוד מאוד בצנעה, ולא על מנת לקבל לא פרס כמובן, וגם לא אפילו לקבל קולות. תודה רבה, הרב יוסי שריד. פרופסור ניסים קלדרון, בבקשה. תודה רבה. אני אנסה לומר שכשירון לונדון קרא את השיר, או סליחה, השיר על ירון לונדון, שרזי קרא, שבו הוא אומר שהוא לא ביקש, אבל הוא ביקש, תמיד ביקשתי את נפשי, זה לא מליצה. ואני אחבר את זה
אל השיר שהוא בחר להדפיס בראש הספר הזה, שירון קרא ממנו, ספר האחרון שלו, שירים אחרי, זה שיר קצר של שבע שורות. השור יראה לתוריאדור, והתוריאדור יראה לשור, והדם יראה לחול, והחול גם הוא יכול להראות. אני לא רוצה להראות לכם, ואל תראו לי. לכאורה זה שיר על כוח. אני אראה לך. אני רוצה לומר שלדעתי, יוסי כתב שירים מדויקים מאוד, כמו שהוא דיבר דברים מדויקים מאוד, ויש פה יותר מאשר ענייני כוח. יוסי היה מדויק מאוד, אמיתי מאוד, אני מאוד מתגעגע להקשיב לנאומים שלו, לקרוא מאמרים שלו. הוא היה נחוש מאוד, הוא היה אגרסיבי, הוא היה דעתני, ואנשים, הרבה פעמים שמעתי, מפרשים את זה, כאילו יש בו איזו יהירות. יצא לי הרבה פעמים להגיד להם, אתם לא יודעים מה זאת יהירות, מכיוון שזאת הזדמנות שאנחנו יושבים בערך בקרב מחננו, בקרב אותו מחנה של שלום ושל צדק חברתי. יש במחננו גם לא רק צדק, אלא גם צדקנות. וצדקנות מתחילה מהרגשת הקדוש. אתה לוקח את הצרה פנימה, והיא כולך אתה, ואתה לוהט באש הצרה. יוסי דיבר על הצרה יותר מאחרים, תקף את הצרה יותר מאחרים, אבל עדיין היה איזה מרחק בין האני הפנימי שלו, משהו שהוא ביקש את נפשו, לבין האמירה הפוליטית. הוא ידע שהאמירה פוליטית היא אמירה חברתית בחוץ. אני לחלוטין, אני לא הכרתי את יוסי שריד בגיל צעיר, אני גם הכרתי אותו כפוליטיקאי, לא התפלאתי כשהתוודעתי לעובדה שהוא כתב שירים. היה איזה חלל שיוסי שמר לעצמו, שבתוכו, שמנע ממנו להיות, הייתי אומר, קדוש. הוא דיבר בתבונה, הוא דיבר בשכל. הוא לא בער באש פנימית שיקלה את כולו, כי זה סנטימנטליות. אנחנו נמצאים, צדקנות היא גם סנטימנטלית. היא גם, שימו לב לדמעות שלי, שימו לב לקושי הפנימי שלי. זה לא היה יוסי. הוא רצה שנקשיב. וזה מחייב, זה מרחק שאתה שומר לעצמך, לנפשך. תמיד ביקשתי את נפשי, אני לא רוצה להראות לכם, אני גם לא רוצה להראות לכם את כולי. ואל תראו לי, יש איזה מרחק שהפוליטיקה מחייבת, שההגינות מחייבת. וכדי לקצר, אני אקפוץ מפה לשיר אחר שלי. מבעד לפרוכת. חיל החזני ורעדה, כשהתירו לנו להתפלל עם עבריינים. הייתי ילד, היה לי אבא, הייתה לי חולצה לבנה, ורחובות הייתה מושבה שכולה תכלת. אני לא ילד, אין לי אבא, רחובות היא כבר מזמן לא מושבה, ואני לא שם. אנחנו במחנה הזה מתפללים עם עבריינים. אנחנו בטוחים שעבריינות גדולה, עוד לפני שהיא הלכה לבתי משפט, חלה על החברה הישראלית מ-67 ואילך. אבל, מההתמודדות עם המצב שבו אנחנו מתפללים עם עבריינים, זאת גם סנטימנטליות. זאת גם צדקנות. ובצדקנות הסנטימנטלית, יש עוד רעה חולה. הייתי אומר, קסם הקיצוניות. קיצוניות מפתה אותנו. קיצוניות לכל הכיוונים. יש איזה קשר בין איזה בערה, כולי בוער באש, לבין זה שאני תמיד יותר קיצוני ממך. זה לא היה ביוסי. התבונה, השכל,
הבהירות מנעה ממנו, הייתי אומר, שני סוגים של קיצוניות. הייתה קיצוניות מהצד האחד, שאמרה, לא הייתה תחלת. רחובות הייתה מושבה שכולה תחלת. אנחנו חיים בעידן של התענוג לשחוט פרות קדושות. אני אזכיר פה ויכוח עם מישהו שכולנו מכבדים. יוסי התווכח עם זאב שטרנהל, שזאב כתב ספר שאמר, אני ציוני, אבל היומרה של תנועת העבודה לשילוב שבין לאומיות לבין אחריות חברתית, הוא שקר. בקיבוצים לא היה שום אלמנט של שוויון. יוסי אמר, אתה מתעלם מהמציאות. אתה מתעלם ממימד אמיתי שהיה כאן. למה? כי אתה כועס. כי אתה בוער. כי נוח לך לתאר את העבר בדמות ההווה שאתה כל כך סובל ממנו. והיה צד שני. לצידנו היו אנשים טובים, כמו הפוסט-ציונים, כמו עדי אופיר. יוסי גם שם אמר, אתם שופכים את המים עם הילד. אתם מתייאשים מהכל ביחד, נוח לכם לנקוט עמדת קיצונית. זה דבר מאוד פשוט. גם אחרי אפרטהייד, גם אחרי פשיזם, אנשים יחיו פה. אנשים היו חיו בספרד אחרי פרנקו. אנשים חיו באיטליה אחרי מוסוליני. אי אפשר לשפוך את המים עם הילד. הקיצוניות לא קסמה לו. ואני צריך להגיד גם עוד דבר. גם הסנטימנטליות שלה הייתה רק תחלת. גם זה לא קסם לו. יוסי לא היה שטרנהל. יוסי לא היה גם מוקי צור. הדבר הזה של איזה יופי אינסופי שהיה בעבר. שימו לב כמה זה לא סנטימנטלי. כמה זה לא חי בעבר. אני לא ילד, אין לי אבא, רחובתי כבר בזמן למושבה, ואני לא שם. תגידו אתם, מתי שמעתם את יוסי מתרפק על נוסטלגיה? מתי שמעתם את יוסי מביא איזה ערגה נוסטלגית לאיזשהו עבר? אבל אל תשפחו את המים בילד. כל הדברים האלה, הסירוב לקדושה, הסירוב לקסם הקיצוניות, הסירוב לאגו שמכיל את כל העולם בתוכו ולא משאיר מקום לאחרים, הסירוב לסנטימנטליות, הסירוב לקיצוניות הפוכה, חסלנית, השכל, התבונה היו שם, והתנאי להם היה משהו שאני הרגשתי תמיד. בתוך יוסי הפוליטיקאי, היה מקום ליוסי המשורר אחר. הייתה איזה מקום של הנפש שבו אתה לא מביא אותו לזירה הציבורית, ואתה מוצא לו מקום רק בשירה. והדיוק של יוסי, הרצינות שלו, האחריות שלו, שהייתה קודם כל כלפי מילים, מי ייתן לנו עוד אנשים עם עברית כמו של יוסי, ועם דיוק של מילים ושל תוכן כמו של יוסי, כל זה היה מותנה בזה שאני לא רוצה להראות לכם הכל, גם כשאני מדבר הרבה, ואל תראו לי, יש איזה מרחב פנימי של הנפש שאיננו נזרק אל החוץ בקלות, ואני אסיים בשיר שלדעתי מבטא את זה, המרחק לא היה רק לגבי הפוליטיקאי שביוסי, גם לגבי פוליטיקאים אחרים, גם לגבי אויביו. תראו איזה שיר, שאני מקווה יסכם את דבריי. במרתף, בעיניים עצומות, את מכירה את כל מאורות העצב שלי. כמו אשתו של שיקור, שמחפשת אותו באמצע הלילה, במקומות הקבועים. היד שלך צוננת, את מתלוננת. היד שלי קרה, ואני רוצה להתעטף בך, לברוח מהמרתף שהוא כמו עליית גג לחולה שחפת. מנחם בגין מחכה לי שם במבט מזוגג. תודה. תודה רבה, פרופסור קלדרון, דברים מאוד מעניינים.
תמיד היו באים לאבא והיו אומרים, אולי תנמיך קצת את משלב השפה שלך, כי זה נתפס אצל אנשים כמתנסה, אתה מדבר גבוה מדי. ואבא היה אומר, זה בדיוק להפך, זה בגלל שאני מכבד אנשים. אז אני מדבר אליהם כך, ואני לא רוצה להנמיך את עצמי, כי אני לא רוצה שהם ינמיכו את עצמם. והוא מעולם לא נואש, האמת, באיזושהי מין ראייה קצת נאיבית, לשכנע אנשים בכוח השכל. אני מוכרח להגיד לך, תמיד שאנשים אמרו שיוסי מתנשא, אמרתי, זה לא העניין שאתם לא אוהבים אותו, אתם לא מבינים אותו. יוסי באמת לא התנשא. לא, לא, לא התנשא, ותשמע, אחרי מותו, באמת, אנשים מכל סדרות האוכלוסייה, כפי שאומרים, זה הדבר האחרון שמאשימים אותו בו בהתנסות, כן? וגם העברית הגבוהה והטובה הייתה, כולם הבינו שזה בסופו של דבר, גם כשזה הרגיז אותם התוכן, שזה כיבד אותם ולא התנסה מעליהם. תודה רבה. אדיבה גפן, בבקשה. תודה. כולנו זוכרים שבשנת 2000 יוסי החליט להכניס שירים של משוררים ערבים לתוכנית הלימודים ועורך סערה ענקית, המדינה בקשה, הצעת אימון. בין השירים שהוא ביקש להכניס היה שירים של מחמוד דרוויש. מחמוד דרוויש היה ידיד שלו, נפגשו, ומחמוד סיפר לו שכשהוא למד בבית ספר, הוא למד את צ'רניחובסקי וביאליק, שהשפיעו מאוד על השירה שלו, ולמד מהם, ויותר חשוב אולי, שגם העם היהודי, גם העם היהודי, סבל מאוד. בכל מקרה, יש משפט שאני רוצה לצטט מיוסי, לפני שנקרא את השיר שקשור לזה, יוסי אומר, אם נאצי ששלושה משירה, והילמדו בבית הספר, והתעוררה שערה גדולה, כאילו המפעל הציוני עומד להתמוטט כל רגע. זה היה ויכוח חשוב, כי פתאום התברר שלשירה יש המון עוצמה. אז אני אקרא את השיר. שחק, שחק על החלומות מחמוד. זו אני החולם שח. גם על חלונך מארצות הקור, שווה ציפורה נחמדת. עומדת שם, קלה על העדן, והיא צופה, עייפה, במילים שאתה כותב כמו טילים מונחים מדויקים, אל החלום הפתוח, הפצוע לרווחה. עוד מעט תהיה לך מדינה, ויקראו שם את שיריך בלי זכוכית מגדילה. בלי זכוכית מקטינה, גם המנגינה תשתנה, והשיר שלך ישיר בעד עצמו משוחרר, יותר עני ופחות הימנוני, ידעה ברוח הצפרירית הציפורית בין רמלה לג'ודיידה, בין עצי הזית הכסופים של אמך לבין הכיסופים שלי ושלך. שחק, שחק על החלומות מחמוד, ובחלומך, תפגוש גם את ביאליק וצ'רניחובסקי, שחבויים, קבועים שם בזרם. תודה רבה, אדיבה. כן, כל מה שקוראים פה, יש המון המון, אפשר לכתוב ספרים, ואפשר לדבר הרבה הרבה שעות, על הסיפור של אבא עם התנועה הלאומית הפלסטינית, ואבא ומחמוד דרוויש, וגם אני חושב על הסומוד, כלשון שכננו הפלסטינים, שאני חושב שהוא הנחיל לנו. זאת אומרת, אצלנו במשפחה יש תחושה מאוד חזקה של סומות, בטוב וברע אנחנו נאחזים פה בציפורניים. לא הולכים לשום מקום אחר, ואפילו לא מוצאים דרכונים זרים. תודה רבה, אדיבה. דן שילון, אני הבנתי, דן, מדבריך מקודם, שזה פעם ראשונה שאתה בזום? נכון. אוקיי, זה אירוע תקשורתי בפני עצמו, זאת אומרת, אבן דרך, כן. כן. בבקשה, דן. אוקיי. בדיוק מהשעה שהוא נולד, אבל בדיוק מאותה שעה, ועד ליומו האחרון, הוא היה החבר הכי קרוב שהיה לי. לא היה לי חבר קרוב ממנו. ולכן אני לא הולך לקרוא כאן משיריו ולא מכתביו, אלא אספר לכם כמה נגיעות שקשורות במשפחה ובסובבים אותו, ובי ש... התקשרתי והייתי קשור בו. וקודם כל, ובראש כל הדברים, המנוע שהוביל את יוסי, המנוע שהיה מאחוריו, מתחתיו, מלפניו, דורית, האישה שאיתו. אני רוצה להגיד לכם משהו מתוך הקשבה ליוסי.
יוסי לא רק העריך אותה, אהב אותה אהבה שאין עזה ממנה, יוסי העריץ אותה, הוא העריץ את האדמה שהיא דרכה עליה, זו דורית, והיא גם אם יורשה לי, הייתה הקלדנית שלו, משום שעד יומו האחרון הוא לא ידע להדפיס על מכונת כתיבה ולא על מקלדת, ודורית הקלידה, אבל דורית הייתה גם העורכת, לפני כל עורך מקצועי, והוא הקשיב לה, ושמע להצטה. אלה היו יחסים יוצאי דופן, שלא רואים אותם, לא רואים כמותם. דיוסי היה אבא שהוזכר כאן, הוא אהב אותו מאוד, העריך אותו מאוד, יעקב שריד. איש חינוך בנשמתו. ההתקלויות שלי ביעקב שריד, היו של אדם רציני מאוד, והוא זעם עליי כל פעם שנפגשנו. בגלל טעויות לשוניות של חברים ברדיו, אני אז עבדתי ברדיו, בכל ישראל, והוא בעיקר תקף אחד בשם יצחק רואה. ויצחק רואה, לטענת יעקב שריד, בלה מילים. ההגייה שלו הייתה לקויה. ואני יכול לומר, אז חשבתי, היום אני אומר את זה, זה לא הייתה בעיה של יצחק רואה, אלא של אוזניו של יעקב שריד, שכבדו עליו עם קשישותו. ליעקב שריד הייתה אישה בשם דובה, אותה לא הכרתי. אבל אני יודע שלדובה הייתה חברה מאוד מאוד קרובה בתל אביב, הם גרו ברחובות, והחברה הקרובה הייתה בתל אביב, קראו לה פניה. וכך קרה ששתיהן, דובה ופניה, נכנסו להיריון באותם ימים. וביום שתקפו אותן צירי לידה, שתיהן הובהלו לבית החולים המפייניקי של אז, נדמה לי שהוא עד היום, בלינסון. ושתיהן הוכנסו לאותו חדר לידה. ובאותה שעה, ב-4 לפנות בוקר, בין ה-23 ל-24 באוקטובר, ערב שמחת תורה, שתיהן ילדו. דובה הביאה לעולם את יוסי, פניה הביאה לעולם אותי. ומאותו רגע, יוסי, לא ממש מאותו רגע, אבל כבר כמה שנים כשהוא עמד על דעתו, הוא התחיל לומר לי, תשמע, בין שנינו, אני המבוגר האחראי, אני יצאתי חצי שעה לפניך. לא עזר והתווכחנו על זה שנים על שנים. ולפני שנים לא רבות, קרוב כבר למותו, יצרתי קשר עם בית חולים בלינסון. ומסתבר שיש להם רישום מדויק של 100 השנים האחרונות של כל לידה שהייתה שם. וביקשתי לבדוק מי המבוגר האחראי בין שנינו. וכמו בכל דבר אחר, התברר שיוסי צדק גם בזה. הוא היה המבוגר האחראי. יוסי ואני נפגשנו לא מעט גם בענייני עבודה. שילבנו ידיים כבר בתנועת הנוער, היינו מדריכים שם. ואחר כך הגענו לרדיו בערך באותה תקופה לכל ישראל, והיינו יחד עם ירון לונדון, עם יצחק רואה ועוד כמה חברים טובים, מה שקרוי היה אז נערי פינסקר, על שם חגי פינסקר, המנהל המיתולוגי שלנו. אבל יוסי מהר מאוד הבין שבתקשורת אין תוחלת, ורצה ללכת לפוליטיקה. ובאותם ימים ממש, אשתי נכנסה להיריון, ואנחנו נסענו לרחוב ויטקין בתל אביב, שם הם גרו, דורית ויוסי, ונכנסנו הביתה וביקשנו מיוסי שייתן שם לרח הילוד, לא ידענו אם זה יהיה בן או בת, אז לא היו כל המכשירים שאפשרו לך לדעת. גם לא רצינו לדעת. ויוסי פסק, אם זאת תהיה בת, זאת תהיה איה, אם זה יהיה בן, זה יהיה נדב. חזרנו הביתה, כעבור זמן לא רב, נולדה אכן בת, וזו הייתה איה עד היום. ואת השם נדב הוא שמר לאחד מבניו. וזה המקום לומר ליוסי ודורית, הם הביאו לעולם שלושה פרחים מרהיבים, את נועה, את נדב ואת ישי.
כל אחד הוא פרח מדהים, השלושה ביחד זוהי ארוגה ססגונית מדהימה. כשאמרתי שיוסי לא ראה תוחלת בתקשורת, הוא הלך לפוליטיקה, הוא עשה את המעבר חד, ונצמד למי שהיה אז מנהל המדינה, פנחס ספיר. וממנו למד הרבה על פוליטיקה, אבל הוא גם המשיך לכתוב ולהצליף בכל מה שנראה לו שראוי שיצליפו בו. ואחד הקורבנות שלו, לאחר מלחמת ששת הימים, היה לא אחר מאשר יצחק רבין, יוסי הלמבו, כמעט מדי שבוע, או ברדיו, או בכתיבה. בסדר, זכותו של יוסי. אבל אז רבין היה ראש ממשלה. ורבין, למרות מה שיוסי כתב ואמר עליו, הזמין את יוסי להצטרף לממשלתו. ויוסי הסכים. ואז אני טלפנתי ליוסי, הוא אמר, נשמע חביבי, אתה חצית קו, אתה עשית שקר בנפשך, ואתה מהיום מבחינתי פוליטיקאי, לא חבר, פוליטיקאי. ואליי הביתה, כמו שאתה יודע, לא נכנסים פוליטיקאים, ואני לא הולך לבתיהם. אז בזה שסיימנו את הפרק הזה של חיינו, יוסי הקשיב ואמר, אנחנו ניפגש בסוף הדרך. לא עברו איזה ארבעה ימים. שבת בבוקר, מירי ואני עומדים במטבח, ורואים מהחלון מכונית מסוג סוברו ג'סטי. למי שיודע מה זה סוברו ג'סטי, זה המכונית הכי מצ'וקמקת שהייתה על כבישי ישראל. דור התנהגה, יוסי ישב על ידה, הם נעצרו על יד הבית, אנחנו רואים ואנחנו לא מאמינים למראה עינינו, ואז יוסי פורץ החוצה, לבוש בגופיה, ומה שנראה לי אז כמו תחתונים, אבל אני לא יודע. דוד דילגה אחריו, הם הגיעו לדלת, אני פותח מירי על ידי, והוא אומר לי, נדמה לכם שאני לא אכנס לכאן הביתה. אנחנו כאן, ואנחנו נאכל כאן צהריים. והם נכנסו ושברו לי את העיקרון, והייתה צהריים, ובזה חזרנו למערכת היחסים, שנקטעה רק כמה ימים קודם לכן. אני רוצה עוד שניים, שלושה משפטים. יוסי לא רק דיבר על עניינים מדיניים ועל שלום ומלחמה, הוא גם דיבר הרבה מאוד על ענייני שחיתות שלטונית. והוא אמר באחד המאמרים שלו, השחיתות השלטונית היא הסכנה הקיומית הכי גדולה למדינת ישראל. וזה מוביל אותי להתחבר למה שרזי פה ציטט קודם משפט, לקרוא את הקטע בהקשר שלו. כתב יוסי כמה ימים לפני מותו, ביום ההולדת ה-75 להולדתו. בגילי, כתב יוסי, אני פטור מחשבונות רווח והפסד. תמיד שאפתי להיות אדם חופשי. מעודי לא הייתי סמוך על שולחנו של נדיב ידוע, ואין לי חבר טייקון אף לא אחד. איני שוכח מה שאמרו לי פעם חבריי, ירון לונדון ודן שילון, אתה יוסי חבר לא טוב, מעולם לא ביקשת עזרה. ירון, כותב יוסי, דן, מי כמוכם יודע שלא רציתי להיות חייב לאיש, אפילו לא לכם. ואני, דן שילון, מאשר הערב, יוסי היה חבר גרוע. תודה רבה. סליחה. תודה, דן. רק אני צריך לומר שני דברים. ראשית, אתה אחראי לאחד מרגעי האושר, אני חושב, הגדולים של אבא, כשהוא ניצח על התזמורת הפילרמונית בתוכנית שלך במעגל, ובאמת התלהב כמו ילד. ופעם שנייה שבכל זאת הוא קיבל איזושהי טובת הנאה ממך, זה כמתנה ליום הולדת, נדמה לי שעשית לו מנוי על ערוצי הספורט היותר אזוטריים,
וגם מזה הוא מאוד מאוד התלהב, כי היה יכול פתאום לראות ליגה אנגלית בשידור חי בשבת ובימי ראשון, וזה מאוד שימח אותו. ובכלל היית חבר מצוין לאבדן, תודה רבה. צדי צרפתי, בבקשה. צדי רק את האלמיות, זהו, תודה. כן. יוסי, הכרתי, היה לנו הרבה חברים משותפים, הרבה מאוד, אהוד ועופר מנור, שלמה ניצן, והייתי פוגש את יוסי מדי הרבה סופי שבוע, ויום אחד, כשאני הולך בדיזנגוף, אני עוברת מכונית, נעצרת, יוסי יוצא מהמכונית עם אמנון דנקנר, ואומר לי, צדי, אבל ככה זה היה בדיוק, הם פשוט עצרו, לא קבענו שום דבר, נבהלתי, הוא אמר, אנחנו יכולים לדבר איתך, כנס למכונית. עכשיו הייתי בדרך לאיזשהו מקום, יוסי אמר, אין שום, אתה לא הולך לשום מקום, אתה נוסע איתנו. נסעתי איתם, ואז הם הסבירו לי שהם עומדים, שהם נמצאים בזמן שהם כותבים מחזמר על גולדה, והם זקוקים, הם קצת הלכו לאיבוד, והם זקוקים לאיזושהי עזרה. כלומר, מישהו שידריך, שיוביל. כמובן, התלהבתי מאוד. קודם כל, הרצתי את שניהם, ואמרתי לעצמי, מה בדיוק צריך לעשות? הם אמרו, אם אתה תתחייב שאתה תגיע איתן כל יום לפגישות, במשך חודש ימים, מהבוקר עד הערב, נכתוב את זה, אתה תוביל אותנו, בקיצור, הם היו זקוקים להדרכה. הסכמתי, התלהבתי, הייתה תקופה נהדרת, לא היו ויכוחים, יוסי מאוד מהיר בכתיבה, גם אמנון היה, הם הסתדרו ביניהם, שזה ברור שזה לא, זה לא ברור, ויצא מחזמר, מחזמר על גולדה, היה להם, המחזמר היה מאוד ביקורתי, הם לא נעים להגיד, כמעט שנאו אותה. זה היה מחזמר מאוד חזק. וכמובן, זה היינו מאוד נאיבים שמישהו יעלה מחזמר כזה. אני אקרא, השיר שאני אקרא אותו בתוך הזה, שיוסי כתב, זה מחזמר על השמיניסטים, מכתב השמיניסטים שהיה, שזה היה, אם כולם זוכרים את המכתב של השמיניסטים ב-1970 שנכתב, תלמידי כיתה י"ב, שהם מחו נגד מדיניות ישראל בשטחי ישע, נגד התמשכותה של מלחמת ההתשה, וגם הייתה בעיה גם עם ההיענות, הייתה להם בעיה עם זה שהממשלה לא נענתה לגישושים שנעשו לקראת תהליך השלום, שלום אפשרי עם מדינות ערב. בקיצור, המכתב לא קרא לסרבנות, רק ביקורת, והתגובה של גולדה הייתה, כשהיא קראה את המכתב, זה כולם זוכרים, אני מזועזעת. אני אקרא את השיר, שיר השמיניות. גולדה, הקשיבי, הקשיבי לפני שיהיה מאוחר. אולי, אולי לא נוכל לשוחח מחר. אנחנו מוציאים נגדך צו הבאה כדי שתשמעי את הצוואה. אנחנו גם נשאיר את צוואתנו רשומה כדי שתהיה אחריות למותנו וגם אשמה. המחזור הזה הוא בשבילכם בעיה, בעיה עדינה, לפני שהוא נכנס למחזור הדם של המדינה. כתלמידים בשמינית של בית הספר התיכון, אנחנו כבר לא יודעים מה נכון ומה לא נכון. האם זה באמת נכון שאין לנו ברירה? אנחנו מחכים, גולדה, מחכים לתשובה ברורה. את הצוואה הזאת את יכולה לחלק בין השרים, כי מהחיים שלנו אין העתק, ואין לנו חיים אחרים. אולי אם תרשמו אותנו בלוח שלכם, לא נחרט בלוח הזיכרון, ואז גם תעשו עמנו חסד, ולא חסד אחרון. זה השיר, אחד מתוך המון שירים במחזמר,
המחזמר הגשנו אותו לתיאטרון הקאמרי, התיאטרון הקאמרי קרה, החליט שהוא לא יכול לעלות מחזמר כזה, ובזה תם הסיפור. והיה כיף. הלו? תודה רבה. תודה רבה, צדי. אני זוכר שהיה שם קטע, סצנה משעשעת במחזמר הזה עם צ'אושסקו, נכון? גולדה וצ'אושסקו. נכון. ואז שנים אחר כך עוד היינו משתמשים, זה היה שם צ'אושסקו, זה היה שם המוטיב בקטע הזה, משהו עם ריקוד סטפס גם, או משהו כזה, כן. דרך אגב, המחזה עדיין זמין, אם יש מישהו שמוכן לקחת את הכפפה, אז אפשר להעלות אותו. אני מוכרח לקרוא אותו, אני מוכרח לקרוא אותו שוב. כן, כן, כן. צ'אושסקו, כן. בגנזים נמצא. גנזנו אותו בגנזים. אלכס אנסקי, בבקשה, אלכס. ערב טוב. אלכס אקטי, או, יופי. תראו, חברים טובים, חברים טובים מאוד, שאני הוזמנתי לערב הזה, לזום. אני מודה לכם על ערב טהור ונקי, מעניין ומרתק פי כמה וכמה יותר מהרבה הטלוויזיה האחרים שאני נמצא בהם, והייתי מרותק לשמוע את הדברים שאמרו פה האנשים. אלכס, האם אתה יכול להתרחק טיפה אחורה שנראה אותך? כן, מצוין. הייתי מרותק מאוד מהדברים ששמעתי. כל אחד בדרכו שלו, באיזשהו מקום, הוסיף ותיאר לי והוסיף צבע לדמות הססגונית והמעניינת והמרתקת הזו. גם ערן צור וגם עדידה וגם ליסה פרץ על קריית שמונה וירון, ששניים מן השירים שהוא קרא, אני רשמתי גם לעצמי, וגם רבקלה כמובן, רזי ברקאי ומי עוד, כן כמובן, ניסים קלדרון המצוין שהוסיף ודיבר על אדם שאנחנו מכירים ופענח אותו וניתח אותו לפנינו, ודובה האימא שהוזכרה, ויעקב, יעקב אביך יוסי, וצדי, ועכשיו הגיע תורי. אני מבין למה אני פה, כי אני אעלה כמה, שניים, שלושה שמות שלא הוזכרו כאן. דן נולד באותה דקה, באותה שעה, אולי בהפרש של 30 דקות, אלה ממנו ומיוסי. אנחנו נפגשנו בכיתה ג', כיתה ג' בבית הספר החשוב והמיוחד והמשפיע מאוד, שטבע בנו הרבה מאוד ממה שאחר כך צמח והתעבה בחיינו הבוגרים, גם בנעורינו וגם בחיינו הבוגרים. בית הספר, בית החינוך ברחוב צ'רניקובסקי, שנקרא אז בית חינוך עם אוכל. כי היה בית חינוך לידינו ששם לא אכלו. אצלנו אכלו, וחלק מתוכנית הלימודים כללה גם בישול. אז קודם כל, תודה רבה מאוד מאוד למורינו הטובים והנאמנים, מאביו של גורביץ' יצחק, שהיה מנהל בית הספר, והקפיד מאוד על מוסר, על יושר, על הגינות, על מקוריות, והוא טיפח תכונות כאלה שלא היו בתוכנית הלימודים, עד שיום אחד בעבודת הגמר בבית הספר היינו צריכים להיבחן בחינת סיכום בעברית. וזה הכניס את כל הכיתה הקטנה שלנו, 28 תלמידים, למתח אדיר, מפני שהחלטנו ללמוד היטב היטב את הניקוד, ואת העברית, ואת הדקדוק על כל כלליו, וגם מילים שלא היו בספר הלימוד, מילים מן המשנה, ורצינו מאוד, כיתה שלמה התאגדה, 27 נגד האחד, יוסי שריד, כדי שנקבל, לא רק את, שהוא לא יהיה היחידי שיקבל את ציון המאה. נדמה לי שאז ישראל צוקרמן, שאני שמח מאוד לומר כאן את שמו,
של המורה המיוחד הזה, נדמה לי שאז הציון הגבוה ביותר היה 10. אבל לא הסתפקנו ב9 הרגיל. כיתה של הרבה מצטיינים היו. אם כן, הוא קורא, הוא כותב על הלוח כשנכנסנו לכיתה לקראת הבחינה, מילים לא מנוקדות, קשות מאוד ומשפטים שחסרה בהן מילה אמצעית. והוא, כמו שהוא היה נוהג לבחון אותנו בעל פה, היינו צריכים לומר את את הפסוק, את הפרק בעל פה, אני יודע, האזינו השמיים, והדברה. הוא היה מפסיק את אחד אלה שהוא היה בוחן בעל פה, וזה שלידו היה צריך להמשיך בנקודה שהוא הפסיק. בדרך זו היית צריך לדעת את הפרק על פוריו. כל אחד היה צריך לדעת, כי לא ידע מתי, ישראל המורה, שקראנו לו ישראל אז, זה היה, אפילו כתבו על זה בעיתונים, שהתלמידים קוראים למורה שלהם בשמו הפרטי, והוא היה. היית צריך להמשיך בנקודה שהפסיק התלמיד לפניך. ואז הוא מזמין כמובן את יוסי שריד לבוא ולנקד את המילים הראשונות במבחן שהיה כתוב כולו על הלוח. הבחינה הייתה לכתוב את המילים החסרות או לנקד. יוסי יוצא אל הלוח, גם בקומה שלו כבר הייתה לו אז הקומה הזו השפופה שהוא רוצה לומר משהו, אבל ישראל אמר בבקשה, כל הכיתה תיבחן. לאחרים ניתנה הזכות לעיין בספר ולהציץ פה ושם איך לנקד את המילה שהלא מנוקדת. ליוסי כמובן שום דבר לא היה מנוקד, בזה הוא ביטא את הערכה שלו, ישראל המורה, אל התלמיד המצוין שלו. מילה ראשונה הוא טועה. מילה שנייה הוא טועה, ואנחנו כבר מביטים ימינה ושמאלה, זהו, מישהו אחר יקבל את העשר. כאשר הוא טעה במילה השלישית בניקוד, ישראל ביקש ממנו לשבת, נעמד בכובד ראש, ככה הוא דיבר אל הכיתה, זה לא ישכח כל ימי חיי. הוא אמר, הבחינה בלשון דקדוק וכתיב התקיים בשבוע הבא, כי נוכחתי שהכיתה לא מוכנה. בגלל שהוא אמר את הדבר הזה, ואנחנו התכוננו, כיתה שלמה התכוננה, החלטנו להחטיף לו מכות כאלה שהוא ידע כל החיים שלו. פשוט להכות אותו. היינו חברים אז של... היינו חברים שלא נסוגנו מאלימות ולא סננו כל כך אלימות. הוא חטף את המכות שלו, הוא אמר, אני מבין. אני אמרתי שאני לא צריך להתכונן. הוא היה אומר כל הזמן שהוא לא צריך להתכונן. הוא אומר שהוא התכונן על דברים אחרים. ואנחנו הכינו אותו בגלל שלא ידענו איך לבטא את הזעם מההתנהגות של המורה שלנו, ישראל. כאשר הוא אמר את משפט הנצח שלא השכחנו לעולמים, הכיתה לא מוכנה. כרגע ועכשיו אני מגיע אל השירים. השירים האלה מקרבים אותנו גם אל שנתו ואל סוף חייו. השיר הראשון, ותודה לאדיבה, שאין כמותה יודעת לעשות את עבודתה הרגשית ומיוחדת, והיא בעצם באה לעבודה, אבל היא עושה שם משהו אחר לגמרי, שונה לגמרי מן העבודה. היא פשוט מלטשת ואוהבת את כל מה שמגיע לידיה מבחינת החומר שהשאירו אנשים, כתבי יד, גנזים, עם השם היפהפה הזה שנקרא גנזים,
והיא אוהבת את אלה שבאים ואת אלה שאותם היא מציגה לאלה שבאים. זה בגנזים. אין לך יום יותר מעניין אם לא תשקיע בו שעתיים בביקור בגנזים. תפגוש גם את יוסי שרית ועוד חבר'ה, לא את יוסי, דורית, התכוונתי. ואת הדברים שהם כתבו. אם כן, היא בחרה עבורי שלושה שירים, כולם, היא אומרת, בחרתי אותם כי אני מכירה אותך. בסדר, אז זו בחירה מקודשת בעיניי. היא מכירה אותי, אז היא בחרה את השירים האלה שאין יפים מהם. ירושה לנכדים. אמרתי לה שאולי, לפני הניתוח הגדול, אשאיר צוואה והוריש לנכדים שלי את כל מה שיש לי. והיא אמרה שאין טעם להכיש, כי בלב הכי אין לי מה להוריש. את הכל היא ממילא רשמה על שמה. אבל אנחנו חיים יחד כבר 41 שנה. לא חשוב, היא אמרה. זה היה רק ליתר ביטחון. אל תעלב לי עכשיו אחרי כל כך הרבה שנים. אולי כדאי שתשאיר להם ירושה רוחנית, היא הציעה. ואיפה אני אמצא לכם ירושה כזאת ברגע האחרון? שכבתי עם הנכד שלי בניסיון לישון יחדיו. אני הייתי נורא עייף, והוא היה בהיפר. אז החלטתי לנצל את ההזדמנות ולהסביר לו עד כמה הוא חשוב בחיים שלי ולהחלמה שלי. אין לי מושג מה ילד בן שנתיים וחצי באמת מבין. ומה סבא שלו פתאום מטריד אותו בדיבורים משונים? אני רק יודע שהוא הושיט את ידו וליטף את הלחש שלי בפעם הראשונה. ירושה לנכדים. אלכס, עוד שיר אחד בבקשה, זה מקסים, אבל אנחנו צריכים גם להגיע תכף להתקרב לסוף. אז תבחר בבקשה עוד שיר אחד. השיר האחרון, רציתי לקרוא שוב את השיר של שקרא ירון, אבל עליו אני אוותר, תצטרכו לי בשידור החוזר לשמוע אותו שוב. אני לוקח את השיר סוד הנישואין. דורית, זה בשבילך, בשביל כל הנשים הנשואות, בשביל אמא דובה, בשביל אבא יעקב, לזכרו של יוסי, שהשפיע כל כך הרבה שנים על חיי, סוד הנישואין. שבועיים לאחר שהכרנו, התחתנו. אפשר בהחלט לומר שזאת הייתה אהבה ממבט ראשון. ומבט שני מעולם לא העפנו, כי לא ממש התעייפנו זה מזה. כולם אמרו שאלה נישואים חטופים מדי, קשה להאמין שיחזיקו מעמד. אולי שנה, שנתיים לכל היותר, ומאז אני לא מוותר. אנחנו יחד 40 שנה, השנה, ומוכיח לכל העולם עד כמה שהוא יכול לטעות, ועד כמה אנחנו צודקים בתחזיות ההזויות שלנו, זה סודנו. במחשבה שנייה, ולמרות הכל, אני מוכן לחזור על הכל מחדש. נכון, עשיתי טעויות, ולא את כולן תיקנתי. החמצתי הזדמנויות, ולא את כולן ניתן היה לשקם. אבל תודה לאל, בושות לא עשיתי. שבגללו אני צריך לברוח מהארץ וממך ומעצמי. תשמע, אתה כל כך דומה לו, ישי, שנדמה לי שהוא מקשיב. תודה רבה, אלכס. תודה, תודה, תודה. ההזדמנות להיות ביניכם. תודה רבה. טוב, אנחנו מתקרבים לסוף. רק רציתי להגיד לכותבי הצ'אטים שאנחנו רואים, אני רואה את כל הצ'אטים והם מאוד יפים ונוגעים ללב, שלא תחשבו שלא שמנו לב.
יצחק בר יוסף, בבקשה, ואחרי זה אימא. תפתח רק בבקשה את המיקרופון, איציק. טוב, שומעים אותי? כן. יפה, אז אני רוצה באמת... אם תרחיק טיפה את המחשב גם, אני חושב גם נוכל לראות את פניך, אוקיי. כן, כן, אני לא אעריך ולא אקרא דברים שהכנתי, אני רוצה רק לספר על החלק המרגש שהייתה לי חוויה, אחת המשימות הכי מורכבות שלנו בגנזים, זה איך להביא ארכיונים של אנשים, ואיך להביא את ה... איך לעמוד ברגע המיוחד הזה של בני המשפחה בקו התפר הזה, שבו הם נפרדים מהחפצים ומהכתבים היקרים של יקירם, שמצד אחד הם רוצים שישמרו, אבל הם לא יכולים להיפרד מזה, כי זה עדיין המזכרת האחרונה, זה ממש כאילו לתת חלק מהמשפחה החוצה, ולתת אותו למין ארכיון, גנזך, להעמיד אותו לרשות הציבור. ואני מכיר את דורית, כבר עשרות שנים עבדנו ביחד בידיעות אחרונות, ישבנו ביחד כמה שנים טובות באותו חדר, ולכן זה היה אך טבעי שאני אשלח כחיל החלוץ, ואני ודורית ישבנו במשך נדמה לי חודשיים על הרצפה בסלון הגדול, ודורית הוציאה מתוך הנחה, מתוך הארונות, עוד ועוד ועוד דברים וכתבים, ובתוך ארגזים, חלקם ארגזים של פירות וירקות, וחלקם ארגזים של גנזים, והתחלנו לסדר ולמיין שם את החומר העצום והמקיף, באמת, של יוסי שריד, גם כתבות עליו, גם דברים שהוא כתב. דרך אגב, אני יכול לזה ולספר לכם שהוא המשיך לכתוב שירה, גם שהוא היה חבר כנסת, כי אנחנו מצאנו על ניירות של הכנסת שירים. אז שלא יספרו לי סיפורים. אז מה שנקרא, מיצל גם את הנייר וגם על הצדדים, על הצד השני, כדי שלא להוציא את הנייר חלק, אז הוא השתמש גם בכל מיני נאומים וכו', והוא כתב שם שירים ושירבוטים וכו'. וכך החומר של יוסי עבר מתוך הארונות, ועבר יחד עם דורית, אני מוכרח להגיד, היה לנו הרבה נחת מאז היא בגנזים, היא התחילה עם יוסי והיא נשארה, וזה הרווח כולו שלנו. וזהו, בזה אני רוצה לסיים. תודה רבה, יצחק בר יוסף. אמא, דורית שריד, בבקשה. אמא, את איתנו? כן, אני פה, אני יופי, פה. יופי, יופי. אוקיי, בסדר. שלום, איזה ערב נפלא ומרתק, וזה, יש משהו מהנה, יש משהו פרדוקסלי, שאנחנו מדברים על נפטר, אבל אנחנו נורא נהנים, כי יוסי היה אדם כיפי, אני חושבת, אנחנו מכירים את הצדדים הציבוריים שלו, הפוליטיים, אבל הוא היה חבר כיפי ואיש משפחה נפלא. היה תענוג להיות במחיצתו, ומאז השיר על 42 שנה, אז נוספו לזה עוד 10 שנים, היינו ביחד 52 שנה. אני מיד גם אומר את התודות, אבל לפני כן אני רוצה לספר לכם, כשהתחלנו לחשוב על הערב הזה, אחת הכותרות שעלתה זה היה יוסי שריד, איש של מילים. ואז חשבתי, מה זה רק מילים? מילים זה מישהו שמדבר, יוסי דיבר, כתב, אבל הוא גם עשה המון דברים. אז ככה זה הפך ליוסי שריד, אמר ועשה. היום בעיקר עסקנו בדברים שהוא כתב ואמר. אז כבר תתכוננו בעתיד לערב נוסף על המעשים שלו, רק על קצה המזלג, אפילו על קצה שן המזלג. הזכירו פה כבר את השירות שלנו בקריית שמונה,
שבאמת הייתה עיר מדממת אחרי פיגוע מחבלים רצחני ומתחים, קטיושות שכולם, שהתושבים חשו נטושים. ויוסי היינו אז, היה אז חבר כנסת צעיר, היינו משפחה צעירה, פשוט באנו לקריית שמונה, נשארנו שם 3 שנים. אותו הדבר היה במרגליות, כשצהל עזב את לבנון, ותושבים מאוד חששו מהבאות, באנו למרגליות. כשהיה צורך במורים, בעיירות הפיתוח, מה שהיום נקרא פריפריה, יוסי הלך לסדרות ולימד שם בתיכון אזרחות, ואני לא, אפילו לא, לא אתחיל, כי זה באמת עשה כל כך הרבה מעשים, עשה ש... חייבים לצד המילים גם להזכיר את המעשים שלו. היה לנו בבית מין ביטוי כזה, צריך ל... ותמיד קצת בשמת של אירוניה, היינו מדברים על פוליטיקאים ואנשי ציבור שמונים כל פעם מה צריך לעשות. צריך לתגבר את העיירות הפיתוח, צריך ללכת לצבא, צריך לעשות מילואים, צריך לקצץ, צריך להרחיב, צריך לעשות את זה, צריך לעשות את ההוא, וכמובן לא עשו. אצל יוסי לא היה צריך לבלי עשייה. ברגע שהוא אמר משהו שצריך לה, הוא ידע שהוא חייב לבצע את זה, לא להשאיר את זה. זה קצת כמו במשפחה, צריך להוריד את הפח, והפח נשאר. אז כאן הוא אמר, צריך להוריד את הפח והוריד את הפח. זה לא השאיר דברים פתוחים. יוסי היה... אני חשבתי להתחיל למנות את כל התכונות הנהדרות שלו, אבל אני לא אעשה את זה, כבר מנו את זה, ויעלה לך זר ולא פיך. אז אני מרגישה חלק... בלתי מפרד מיוסי, אז אני לא אעלל אותו. אבל אני רק בכל זאת, מתוך, מעבר לאהבה, חייבת שוב פעם להזכיר את יוסי, האיש שחי מתוך הכרה מלאה של רדיפת צדק ושוויון ומוסר ויושר. וזה היה... מהות חייו, מהות חייו בבית ומחוץ לבית. ובאיזשהו מקום, היום ממרחק 5 שנים שהוא איננו, הוא היה נביא, הוא היה נביא של המאה ה-21, אדם שעמד בשער והתריע. אני לא יודעת אם יש היום אנשים כמוהו. ולתודות, תודה ל... צביקה, ניר, יור, אגודת הסופרים, כן, צביקה, שלום, שבחסותו ובהנהלתו, ולמנכלית נירה תובל, שבזכותם הערב הזה בכלל קיים. תודה לסופרת אדיבה גפן, שהיא הקטר שהוביל את הערב הזה, יושבת ראש בהתנדבות של מכון גנזים. תודה ליצחק בר יוסף, שכבר סיפר על הידידות הגדולה שלנו, שחיבר וקישר בין כל העושים בדבר. ולכל החברים שלי ושל יוסי, שהיום דיברו ו... עשיתם ערב נהדר, נהניתי שיגעון, אנחנו עוד נמשיך להיפגש, תודה רבה. בטח שכחתי מישהו, אני מקווה שלא. תודה רבה, אמא. אני אקרא שיר לסיום, אני מקווה דרך אגב שבפעם הבאה שני אחי הצעירים ממני, נועה ונדב, שכל אחד מהם הם שני אנשים מאוד חשובים בחייהם, יסכימו גם כן לדבר סוף סוף, אבל זה נחכה לאירועים הבאים. השיר שנקרא לסיום נקרא הוויכוח בינינו. כאשר אנחנו עוברים את כפר גלעדי מעבר למחצבה,
בדרכנו למרגליות בלילה, ביתנו עדיין סמוי מהעין, ואורות המושב עושים מאמץ חורפי להבליח. זאת שריפה, אני אומר לך, והעשן הכבד שמתאבך מכסה את רכס מנרה ושיפוליו, ונטפל כסמרטוט אל גלגלי המכונית. זאת לא שריפה, את אומרת לי, זה ענן נמוך, שגוהר על הבתים ומחביא אותם בתוכו עד לבוקר המאוחר. ואנחנו מתווכחים עד ששערי המושב נפתחים, ובולעים אותנו בתוך המאפליה הזאת שמזדחלת אל מתחת לדלת. הוויכוח הזה, שריפה מתחת או שערה מעל, מסכם היטב לדעתי את השוני בריאת העולם שלנו, שלך ושלי. נון בית, בסופו של דבר זה היה ענן, שוב צדקת. תודה רבה לכולכם, אני מרגיש שלכמה שעה ומחצה התלווינו אל אבא במסע הבודד והשקט שלו אל הנצח, ופגשנו אותו מחדש, ונתראה, תודה לכולם, ושלום.